בוקר טוב לכולם. היום אנחנו נדבר על נקודה שנלמד איך להתמודד עם מצבי לחץ, אוקיי? נלמד להתמודד עם מצבי לחץ. לכל אחד מאיתנו יש איזשהו מתחם, מקום שהוא מרגיש בו נוח, נינוח. זה לא רק מקום גיאוגרפי, נכון, לכל אחד שאתה בית שלו ותמיד אתה מרגיש בבית, להבדיל מגרש ביתי, משחק ביתי, אתה הרבה יותר מרגיש בו בטוח, הסיכוי שתצליח בו הוא יותר גדול. ויש גם כזה שלב או זמן במשך היום או החיים שאתה מרגיש תקופה, ולו של 5 דקות, רבע שעה, יום, תקופה טובה כזאת, היא נינוחה, כאילו, אז אתה אומר לעצמך, הלוואי והיא לא תיגמר, אוקיי? הלוואי וזה לא ישתנה, כאילו, כיף לי עכשיו פה. וזה תמיד, תמיד זה משתנה, נכון? תמיד זה משתנה, ואז אתה נכנס ללחץ. כי כשאתה במקום הביתי שלך, אתה... זה המקום שלך, כן? היה פה, היה איזה אחד שבא לווטרינר עם אקווריום. והוא אמר לווטרינר שהדג שלו סובל מאפילפסיה. אז הווטרינר מסתכל על הדג. לא יודע, נראה לי סבבה. אמרו לו, חכה, אני יוצא אותו מהמים. אתה מבין? כל אחד יש לו את המקום שבו הוא שוחק כמו דג, אתה מבין? אבל שיוציאו אותך מהמקום הזה, אז אתה מתחיל פרפר לי. וזה נכון, זה אמיתי, אין פה, זה לא איזשהו... אבל צריך ללמוד איך להתמודד גם כשאנחנו יוצאים מהמתחם הבטוח הזה. כי אז מתחיל הלחץ. הלחץ מתחיל כאשר מתקילים אותי בדבר שאני לא רגיל אליו, לא יודע איך להתמודד איתו. אני לא ציפיתי שזה יקרה, זה איזושהי תופעה שעכשיו אני צריך להתמודד איתה. בשביל זה נלמד כמה כללים, כמה נקודות, ונתחיל בעצם עם ספר במדבר. כתוב הפסוק ככה, לקראת סוף הפרשה. ופקודת אלעזר בן אהרון הכהן. אלעזר היה הבן של אהרון הכהן, והוא היה צריך לסור מסע, לסחוב על עצמו משהו. מה? שמן המאור, קטורת הסמים, מנחת התמיד ושמן המשחה, פקודת כל המשקל וכל אשר בו, בקודש ובקהיליו. יש ספר שנקרא... חוכמה ומוסר. היום אני כוכב. הכל זורם לי, חבל הזמן. חוכמה ומוסר. ספר של אחד מגדולי ישראל, הרב שמחה זיסן מקלם, הסבא מקלם, זה היה קיצור של השם שלו. הוא כותב בספר שלו ככה. הכותרת, לפום גמלה שכנה. זו הנקודה הראשונה. לפום גמלה שכנה. תכף נבין מה הכוונה. הדרך הראשונה להתמודד עם מצבי לחץ זה לפום גמלה שכנה. כלומר, להבין שכל מסע ששמים עליך, אתה מסוגל לסחוב אותו. לפום גמלה, לפי הגמל, ככה מעמיסים עליו, שכנה. שמים את השחת, שמים עליו. בעל הבית שיש לו גמל לא יעמיס עליו יותר מדי מסע כי הוא יודע שהוא יקרוס. בעל הבית כבשר ודם הוא לא תמיד יכול לאמוד באמת מה הכוח של הגמל שלו או חיית המסע שלו. הוא יכול לשער פחות או יותר, אבל יכול להיות שהוא מפספס קצת, יכול להיות שהוא מעמיס יותר מדי. כאשר היהדות מסתכלת על העולם היא מאמינה שמי ששם עליך את המסע זה אלוקים. אלוקים לא טועה, הוא שם עליך את המסע שאתה יכול לסעות אותו. לסע אותו. לסעת אותו. זה מה שהתכוונתי, פשוט... אמר לי על השון, זו המילה הבאה שהתכוונתי להגיד. לכן, לצורך העניין... בואו נעצור פה את ההרצאה, סתם. הנקודה העיקרית היא שבאמת היהדות מסתכלת על זה בצורה שאין סתם, כן? אז אם שמו לך את המסע הזה, אתה יכול לשאת אותו. לפום גמלה שכנה, לפי כוח הגמל, ככה אתה... ככה שמים עליו. לכן אומר הספר הזה כך. כתב הרמב"ן, הרמב"ן אחד מגדולי המקובלים בדורות הקודמים, רבי משה בר נחמן, הוא אומר ככה, שהוא עצמו נושא אותם, כאילו אלעזר הכהן נשא את כל הדברים האלה, ויהיה מסע גדול, כי הקטורת זה שסה מנה, זה 365 מנה, זה משקל, שמן למאור לשנה שלמה, מנחת התמיד, אבל היה אלעזר חזק ואמיץ, כי יעקב אבינו עליו השלום, וכתוב וקובע השם יחליפו כוח. ולכן הוא אמר בגלל שהוא היה חזק, כי אלעזר הנשיא הנשיאים היה נושא מסע יותר מכולם. כי הכלל הוא, כל הגדול יותר מסעו, והוא לא קשה יותר. זאת אומרת, אלוקים מודד את היכולת שלך, ולפי זה מעמיס עליך את המסע. זאת אומרת, להתמודד מצבי לחץ, השלב הראשון זה לדעת, אוקיי, אני עומד לפני איזשהו אתגר לא פשוט, לא קל לי, אבל תבין שאתה מסוגל לעמוד בו. תבין שזה לא כבד מדי. גם אם זה נראה לך שאתה כבד מדי, ואני תמיד הביא את הדוגמה הזאת, כל מי שהיה בחדר כושר יודע את זה. שאתה נראה שאתה לא יכול יותר, אבל אם מישהו עומד ואומר לך, תן, תן, תן! ואתה כאילו, בסוף אתה כן יכול, אם אתה רוצה. בקושי כאילו הייתי משלם עליך. כבר היית מביא עוד איזה משקולת עכשיו.
אדם צריך פשוט לרצות, לרצות באמת. לרצות באמת. כי כל אחד מאיתנו מחפש עבודה קלה, וזה לא המקום, כן? היה פעם איזה בחור שיצא לבחורה, אז היא אומרת לו, מה אתה עושה בחייך? הוא אומר, אני צייד חייזרים. צייד חייזרים. אומר לו, על חמוד שלי, אין חייזרים בעולם. אומר, נו, תגידי תודה. אני עושה את העבודה נאמנה. אדם מחפש פתרונות קלים לדברים שלו. לפעמים גם להשיך מהפירוש הדבר שאם אלוקים שם עליך איזשהו מעמס מסוים, מסע מסוים, אתה מסוגל לשאת אותו, אתה מסוגל להתמודד אותו, גם אם לך שקשה מאוד. אתה מסוגל אם אתה תרצה. לכן זו בחינה מסוימת ראשונית כדי להתמודד עם מצבי לחץ, זה לדעת שאני חזק מספיק כדי לעמוד בזה. נקודה ראשונה. נקודה שנייה, המאמץ משתלם בסופו של דבר. מה שווה יותר? ציור או תצלום? מה עולה יותר? אני רוצה לקנות את התצלום או את הציור היקר ביותר בעולם. מה שווה יותר? יפה. למה? המקור, גם התצלום זה המקור. לצורך העניין, בוא נאמר ככה, הציור היקר ביותר בעולם, ככה, הבאתי את זה לאשתי לעודד אותה, כי היא מסערת, שווה 142 מיליון דולר. 142 מיליון דולר, ציור שנמכר לאחרונה, לפני כשנה כמדומני, של צייר בריטי בשם פרנסיס בייקון. פרנסיס חזיר, סתם, לא. פרנסיס בייקון. הוא כבר נפטר, כאילו, אז לא נפגע. הוא נפטר ב-1992. אני הבאתי אותו לאשתי כי זה מאוד מחזק, אבל אדם זה לא למד ציור בשום מקום. לא תגיד בוגר כזה בית ספר אצל האמנים הגדולים ביותר. לא, אדם שלמד לבד. רוב הציורים שלו הוא גנז. רוב הציורים שלו הוא חשב שהם לא שווים שום דבר והוא גנז אותם. ואחרי מותו, תמיד זה התהילה קורה דווקא אחרי שאתה כבר לא בעניינים. 142 מיליון דולר במכירה פומבית קנו את הציור שלו. ציור שראיתי אותו, ואני רוצה להגיד לכם, יש לכם סיכוי, מי שצייר. זה לא ש... לא, זה ציור מדהים, יפהפה, אבל זה לא כאילו משהו בלתי ניתן לציור. צילום הכי יקר בעולם שווה 4.3 מיליון דולר. צילום גם ראיתי אותו, מאוד יפה, אני מודה, אני מאוד התפעלתי ממנו, אבל גם, זה לא... כן, זה צילום. מי שצילם אותו, אם בא לכם לדעת מי זה, לא משנה, אמן גרמני, אנדרס גורסקי. למה באמת ציור יקר יותר? מכיוון שבוא נאמר את זה ככה, שימו לב טוב למה שאני מסביר כרגע. ברור שיש פה השקעה, ואדם צייר, וזה הוא. ציור, 90% שלא יצא טוב. 10% אולי יצא טוב. תצלום, 90% שיצא טוב, 10% שלא יצא טוב. אם אתה במקום הנכון, ברגע הנכון, עם המצלמה הנכונה, אתה יכול להביא את הצילום הנכון. ציור, צייר שצייר מאסטרפיס, בסדר? תגיד לו, תעתיק את זה עכשיו. עכשיו עוד פעם, תעשה עוד פעם כזה ציור. אין סיכוי. אין סיכוי. אתה יכול לצלם אותו, אבל לא... לצייר אותו עוד פעם, זה לא שייך. ורוב הציירים, יש כל כך הרבה ציורים שמלכו משקל לזבל, ופתאום אחד, היה אחד. ולכן אנחנו ביותר מעריכים דבר שהלך בקושי. אנחנו מעריכים הרבה יותר דבר שבא לנו, מה שנקרא, ביגע... במה? יזע. אנחנו מעריכים את זה הרבה יותר. לכן כשאנחנו במצבי לחץ, אני לא אמור לתפקד המקסימום שלי. בסדר? נכון. אבל המאמץ משתלם. בוא תעשה מה שאתה יכול. ולפעמים מי שאמן באמת יודע שלפעמים הציורים היפים ביותר בעולם יצאו לך במקום שאתה הכי פחות חשבת. מתוך איזה משבר, מתוך איזה דיכאון, מתוך איזשהו מצוקה מסוימת, פוף, יצא לך משהו. שאולי אתה לא מעריך אותו עכשיו, אבל עוד כמה זמן אתה תראה את העוצמה שזה קרה לך. וככה זה בחיים, זה לא קשור רק לציור. אדם לפעמים עובר בדבר מסוים, אבל תהיה עקבי, תהיה עקבי, ואתה תראה שבסופו של דבר, אם תתמיד בזה, או תראה את הישועה. יש אחד מספרי המקובלים העתיקים, המחבר שנקרא הרי קנאטי. הרי קנאטי, אחד מגדולי המקובלים בדורות הקודמים, היה אחד מראשוני המקובלים באיטליה, נפטר ב-1310 למניינם, תחשוב, זה ממש אחורה. רבי מנחם בן בנימין, הרי קנאטי. יש לו ספר גם על פירושי התורה, גם ספר על טעמי המצוות. יצא לי לקרוא השבוע בהקדמה לספר שלו. בהקדמה לספר שלו כותב את זה מישהו שערך לו את הספר. והוא כותב ככה, אני אצטט לכם. הרב רבנו מנחם רקנתי שחיבר פירוש על התורה, קיבלתי ממורי רבי יעקב רקנתי שם יוצא חלציו. אחד מנכדיו או ניניו של אותו רב גדול, מה? שיש לו בקבלה מאבותיו, שזה הגאון היה אוהב תורה. הוא באמת אהב תורה, והכל טוב יפה, רק מה הבעיה? אבל היה גס השכל. היה גס השכל, זאת אומרת, השכל לא עבד לו טוב, היה לא מחוספס. והוא מנסה, ולא הולך לו. והיה מרבה בתפילות ובתעניות. הוא כל כך רצה את זה,
שהיה מתפלל ובוכה לבורא עולם, תזכה אותי, תעניות. לנו קשה, משהו חייבים תעניות. הוא לקח את מותעניות ברצון, מה שנקרא. כי הוא מבין, זה כל כך חשוב לי, אני אעשה הכל! היי, קפה על הבוקר. קפה על הבוקר! לא, הוא יוותר על זה, כי הוא רוצה להגיע למשהו. שמן השמיים הוא יתפלל שירחיבו שכלו וליבו ויוכל להבין את התורה. הוא רוצה מאוד ולא הולך לו. פעם אחת, ביותו מתפלל בתענית בבית כנסת, וירדם. עכשיו פעם אחת, אני מדבר איתכם עכשיו על קרוב ל-50 שנה שהוא כבר מנסה. הוא חי סך הכל 60 שנה, ותכף תראו מה קורה לו, ומאותו רגע הוא מתחיל לכתוב ספרים, והוא לא מספיק אף לסיים אחד מהספרים שלו, מכיוון שהוא פשוט מת בקיצור, מה זה קיצור שנים? בגיל 60 כבר נפטר. אז תבינו שאחרי 50 שנה, פחות או יותר, מאז שהוא מתחיל, וירדם, מה הוא רואה בחלום? והנה איש ובידו כלי מים, והקיצו, אותו אדם הכלי מים, ויאמר לו שתה, וישת, ולא ישלים לשתות כל המים, ותכף הלך האיש הזה מלפניו. והוא מתעורר, והולך לבית המדרש כמנהגו, והמצא את שכלו בהיר, ונהפך לאיש אחר. זהו. אחרי 50 שנה של תחינת מים, מים! הבן אדם לא מתייאש, לא, טוב, לא הולך לי, יאללה, עזוב אותך. לא הולך לי בזוגיות, לא הולך לי, יאללה, עזוב אותך. 50 שנה. אבל אתה רואה, בסופו של דבר נפתח לו. נפתח לו, והוא הלך לבית המדרש, ואז חיבר פירוש של התורה וספר תמי המצוות, ונהפך לו, כל החיים נהפכו לו. אדם צריך לדעת שלפעמים דווקא אתה משקיע, ולא, לא הולך לך, אבל אתה מתמיד בזה. אתה מתמיד בזה כי זו נקודה מאוד מאוד חשובה. יש הקדמה בספר ההיגיון לרמח"ל, רבי משה חיים לוצאטו, הוא גם אחד מגדולי המקובלים, הוא כותב ככה בספר שלו, בהקדמה של ספר ההיגיון, הוא אומר שיש סיפור בגמרא מאוד ידוע של רבי עקיבא שפוגש את טונוסרופוס. טונוסרופוס אומר לרבי עקיבא, תגיד לי, מעשיו של מי נעים יותר? איזה מעשים יותר יפים? של בורא עולם או של בני אדם? מה אתה אומר, רבי עקיבא? מעשיו של מי נעים יותר? מה ענה לו רבי עקיבא? של בני אדם. איך אני יודע שבני אדם יותר יפים? אומר, הקדוש ברוך הוא עשה חיטים, ובני אדם עשו רוגלך, קואסון טוב, בגט עסיסי. לחם מקמח מלא, בסדר? בוא נאזן כאילו לכל אלה שחובבי זה. אז אתה רואה שאלוקים יצר חומרי גלם, והוא השאיר לאדם חלק מאוד ניכר, אומר המח"ל, לעשות לבד. עכשיו, זה רק אב טיפוס לכל החיים. כל החיים זה בדיוק ככה. אתה תהיה חייב לעשות משהו. לצורך העניין, אלוקים יצר חומרי גלם ואתה צריך לעשות. אלוקים יצר לך את הזוגיות, בסדר? הוא יפגיש אותך עם אשתך, עם חברה, חבר, בעל, אישה, לא משנה, כן? אתה עכשיו צריך לעשות. אם לא תעשה, זה לא יהיה מעצמו. תבין, אלוקים נותן חומרי גלם. עכשיו, אם לא תשקיע ותתחיל לעשות ותתחיל, זה לא יקרה מאליו. העבודה שלך זה לנסות, לעשות, לעשות. רק בדרך היא תתקל בקשיים. לכן יש משנה באבות שאומרת, עשה לך רב, וקנה לך חבר, והווה דן את כל האדם לכף זכות. שלושה דברים. עשה לך רב, קנה לך חבר, והווה דן את כל האדם לכף זכות. שואל המהר"ל, גם אחד מגדולי המקובלים, מה הקשר בין השלושה? אני מבין, נעשה רב, סבבה, לקנות חבר, מתאים. אבל כאילו, מה נכנס פה, הווה דן את כל האדם בכף זכות. זה הכל דברים יפים, כאילו, בואו, כך דברים יפים בעולם, הנה, זה גם יפה. אבל זה צריך להיות קשור אחד לשני. אומר המהר"ל, תקשיב טוב, שאתה תרצה לעשות לך רב, או לקנות לך חבר, לקנות חבר, חבר שיהיה איתך באמת. היה מישהו, הביא לי איזה מחקר, אני אקח את זה לסוף, אבל מחקר מזעזע שאומר שם, שאדם היה, הסיפוק שיש לאדם, כשהוא יודע שיש לו ולו בן אדם אחד בעולם שיכול לסמוך עליו באמת, שווה כאילו מעלינו את המשכורת ב-50%. אותו סיפוק. אם עכשיו יש לך משכורת X, אומרים לך, תשמע, בוא נלך ב-50%, הרמת סיפוק שתקבל זה כמו הידיעה שיש לך מישהו ולו אחד שאתה יכול לסמוך עליו באמת. אז לצורך העניין, עשה לך רב, חשוב שיהיה לך דמות רוחנית שאתה יכול להתייעץ ויכול לעזור לך. קנה לך חבר, הכוונה, תשקיע בחבר, חבר צריך להשקיע. שבאמת תשקיע בו. אתה צריך לבוא ולחפש אותו ולעזור לו, ושגם אתה צריך יום אחד, הוא יהיה שם בשבילך. אז קנה לך חבר, מה קשור לבית האדם לקו זכות? אומר המהר"ל, הרי אם אתה, יהיה לך רב, יהיה לך חבר, בשלב מסוים אתה תגלה דברים לא יפים עליהם. לא יפים, מה זה לא יפים? אף אחד לא מושלם. מרחוק כולם נראים מושלמים. כולם יפים, חמודים, זוהרים וצדיקים. ככל שאתה מתקרב, אתה פתאום קורא כאילו... חדשקון, כן. לא משהו בקלוז-אפ, מה שנקרא.
נהדר. ואז מה תעשה? מה תעשה? אז תברח? אז תגיד, יאללה, זה החברים שלי, תאמין לי. יש רק באגד חברים. או הבת זוג שלך או הבן זוג שלך, לא משנה, כן? זהו. אז אתה כאילו מתעצבן, לא מדבר, ו... האמת שאני מודה לאלוקים שאני נולדתי בדור, אני מרחם על הדור הצעיר היום. לנו, בדור שלנו, שהיינו צעירים, אם היית מתעצבן על מישהו מגיע בטלפון, היה לך טענה לטרוק לו את הטלפון בפנות, בפנים. מה אתה יכול... איך אתה עושה את זה היום? איך אתה עושה את זה היום? אין עוצמה, אין עוצמה היום. לא יודע, כאילו... אבל לצורך העניין... הנקודה העיקרית היא ש... אתה תמצא דברים לא טובים, אני אומר לך את זה מראש. בוא לא נתעמם, אתה תמצא ברב שלך, בבן אדם שלך, בחבר שלך, בחברה שלך, אתה תמצא דברים לא טובים. לכן מיד אומר שם התנא, ודן את כל אדם לקו זכות. אבל תעגל קצת, תעגל חמוד שלי. תעגל. מישהו שלח לי את זה שמספיק עם המחיר הזה של 9.99. די עם זה, על החתום חוני המעגל. אבל הנקודה העיקרית היא ששוב, המאמץ משתלם. המאמץ משתלם, כי אם אתה תראה משהו לא טוב וישר תיסוג אחורנית, ישר תרים ידיים, ישר זה לא מוצא חן בעיניך, זה לא שייך, אז אני אומר לך, תשאר רווק עד גיל 210, חס ושלום, או שאת תישארי, כן, גם את, כאילו, יש פה מישהו שרוצה... אני לא מפחיד, אני רק אומר לך שזה המצב היום. כי אנחנו מחפשים איזו שלמות שאני לא יודע אם היא קיימת. עכשיו, האדם יגיד, מה, אני יכול שלמות? בבינם, אני אין בעיה, אני בעיה, הרב, אני בעיה. והבא דן את כל האדם לקו זכות. אז לכן אני אומר פעם, במצבי לחץ, אם אתה תחפש את השלמות, אתה לא תמצא את זה. זה לא הזמן עכשיו. הזמן הוא כביכול באמת לנסות טיפה להגל, גם לגבי עצמך, גם לגבי אחרים, אבל להשקיע. להשקיע כי בסופו של דבר, מי שמשקיע, אז אתה רואה שנפתחים לו דברים. נפתחים לו דברים כי זה כן בחינה מסוימת שאני רוצה שיפתחו לי. אני רוצה להצליח בדבר הזה. אז הנקודה הנוספת היא, to look on the bright side, כן? תסתכל על הצד המואר. אני אסביר מה קורה להסתכל על הצד המואר. מישהו סיפר לי את זה, אני מאוד התרגשתי, הוא סיפר ככה, תקשיבו טוב. הוא עובד בריל אסטייט בניו יורק, קנה בניין משרדים. זה מוזנח כזה, זה, עכשיו הוא משפץ את זה, ומוכר את זה אחרי זה, מזכיר את זה וכן הלאה. הבניין משרדים היה בניין בשכונת, של, שכונה של עבריינים. אז לצורך העניין, הנקודה העיקרית היא, שכונה של עבריינים, יום אחד כבר זהו, השיפוץ היה כבר הכל מוכן, תקתק את הבית, זהו, הבית מוכן להשכרה. הוא בא לסגור שהוא ביזנס באזור, נכנס לבניין, אחת הדירות, הוא ישן. ישן, סידר לו שם במקום, ישן כמו שצריך, היה לו מזוודה, כאילו היה לו כמות של כסף של 40 אלף דולר ושני נגנים. את הכסף הוא שם מתחת לשמיכה, סידר את זה יפה, את הנגנים שם למעלה, סגר את החלונות, את הדלת ויצא לסגור קצת ביזנס. הוא חוזר, פרצו לו. פרצו לו לדירה, שברו לו את החלונות וגנבו לו שני נגנים. ותקשיבו טוב. הבן אדם מתקשר לאשתו, אומר לה, איך אני חולה על השם? למה? תקשיבו טוב. אם לא היה 40 אלף דולר, אז הוא היה בדיכאון. למה? שבו לו שני חלונות, לקחו שני נגנים, עלה 500 דולר, אז איזה עצבים! כי לא היה 40 אלף דולר. עכשיו שהיה 40 אלף דולר, הוא יעשה את זה יום שמחה. הוא יקבע את זה לדורי דורות, יום של שמחה, שלא לקחו לי את ה-40 אלף דולר. עכשיו תקשיבו, זו אותו הסיטואציה בדיוק. רק השאלה על מה אתה מסתכל. על מה שלקחו לך, או על מה שנשאר לך. ואני חותם לכם, תמיד מה שנשאר הוא גדול יותר. תמיד מה שלקחו לך הוא הקטן יותר. אתה נתפס לדבר תפל. אתה עושה מהתפל עיקר, ומהעיקר תפל. וזו אחת הטעויות שאנחנו עושים היום מאוד מאוד מאוד. מים רבים לא יחסו, לא יחבו את האהבה, נכון? אבל טיפה, כמה טיפות אחרי שאתה שטף כלים, כן, יכולים לעשות את זה. אתה יכול לבזבז ים כסף על שטויות, נעליים, בגדים, מותגים. לא יודע מה, על כל מיני שטויות, אבל אם נתקע שקל במכונת השתייה בקניון, הלך הקניון, אתה הופך רק, אומר רק, זה גנבי! אתה עושה מה עיקר תפל, אח שלי, תקשיב טוב, אני אומר את זה לעצמנו, זה כל אחד מאיתנו עם השטויות שלו. אני אומר את זה לעצמנו מכיוון שהבא דן את כל האדם לקו זכות, זו נקודה אחת, מצד שני, חפש את הצד החיובי, תראה כמה נשאר לך, אז בסדר, אז משהו אחד לא הלך, אז חס שלום, פיתרו אותך מעבודה, חס שלום, הזוגיות התפרקה, קרה משהו, אוקיי? נכון, אני לא מזלזל בעצם המקרה שהוא קשה, אבל אם מסתכל על מה שנשאר לי בלי עין הרע, ברוך השם, זה אפילו יום שמח,
ברוך השם, זה, ברוך שלא לקחו לי יותר, אח שלי. ברוך שלא לקחו לי יותר, ברוך השם, אתה מבין? תלוי איך אתה מסתכל, וזו נקודה מאוד מאוד חשובה. אתן לכם עוד דוגמה ככה קצת מתוך המדרש, מספר סיפור על רבי יוחנן ורש לקיש. שני צדיקים. הם הלכו עם אחד המדרש, הם הלכו ל... אני אקרא לכם את המדרש, המדרש נמצא בספר במדבר, כאילו מדרש רבה, ספר במדבר, באות פרק למדלד, אות יוד. המדרש מספר ככה, רבי יוחנן ורש לקיש נחתין למסחה בהדין דימוסין לטבריה. שו? הם הלכו לבית מרחץ, זה בערמית, הלכו לבית מרחץ בטבריה. פגע בהון חד מסכן, פגע בהם איזה אדם מסכן. ביקש שם קצת צדקה. אמר לו, זכון בי, תזכו בי. אני מזכה אתכם, נתת לי צדקה. כאילו, בכבוד, שחררו קצת. כי אמרו לי, אמרו לו, כי נפקין ענן זכיין בך. תן לנו להיכנס לבית מרחץ, כי אנחנו לא יודעים, אולי נוצא שם, א', זה לנו כניסה, ב', אולי נוצא שם משהו לשתות, לא יודעים, כאילו, אנחנו לא רוצים לשלם לך, ואז אנחנו ניתקע שם בלי זה. תקתק, אנחנו נכנסים, אתה יודע, זה נצא, נפרק, אין לך מה שנשאר, כך. עשו את זה. נפקין יצאו החוצה, ואשכחו נדמית, הוא נפטר. יצאו החוצה, מצאו שהוא נפטר. עכשיו, זו הרגשה לא פשוטה. יש סיפור דומה בגמרא, על אחד מהצדיקים שקראו לו רע, נחום איש גמזו. נחום איש גמזו היה צדיק יסוד עולם, שרחף פעם על חמור עם הרבה מסע, הגיע אליו עני, ביקש ממנו צדקה, אמר לו, חכה, אני כבר יורד מהחמור, אני מפרגן לך, עד שיורד מהחמור, העני הזה נפטר. נחום איש גמזו לקח את זה כאשמה עצמית עליו, אמר לו, העיניים שלו חסו עליך, התעברו, ידיים שלו חסו עליך, יגדעו, וכן הלאה, רגליים, הוא הפך להיות ממש בלי ידיים, בלי רגליים, לא רואה כלום בתוך בית מת ליפול. הוא האשים את עצמו מאוד, כי לפי דרגתו הוא אמר, אתה היית צריך לחשוב, בא מישהו שצריך את העזרה שלך, תכין כמה שקלים בכיס, לא, אני ארד מהחמור, שנייה, לא, תחשוב מראש מה הולך להיות קצת. במקרה שלנו זה לא קרה. במקרה שלנו, תקשיבו אותו מה קרה. הם רואים את זה שהם פספסו. מה הם עשו? יכולו להיכנס לדיכאון, הנה הרסתי, הנה עשיתי טעות, הנה, אולי כמו אנחנו משגמזו, להיכנס בעצמי, מה שנקרא. הם אמרו משהו אחר. אמרין, הועיל ולא יטפלו בחייו, כיוון שלא זכינו לטפל בו בחייו, נטפל במותו. בוא נטפל בו במותו. מה הכוונה? בוא ננסה להוציא את המקסימום. זה מה שיש. בוא ננסה להוציא את המקסימום. נכון, עשינו טעות. אוקיי, עשינו טעות. עשינו טעות ואולי אנחנו צריכים לשלם עליה עכשיו. אבל מבחינתנו, יאללה, תעשה מה שאתה יכול. אז הרסת ופגעת ואמרת מילים שאסור היה לך להגיד, ודיברת בצורה לא מכובדת, ותפסו אותך, ולא משנה מה. תפוס את מה שנשאר לך, תנסה לעשות מה שאתה יכול. אדם קצת כבד משקל, הספינה טבעה, הוא ניצל. שחה לאיזה אי בודד ותפסו אותו קניבלים. אז השיף אומר לשף, קח אותו, שים אותו על איזה סיר עם תפוחי אדמה טוב, וקח, צובר אותו לאט לאט לאט, בשלי אותו, בשלי אותו. השיף אחרי 10 דקות חוזר, רואה את השף, מהר, מבלבל, מהר. אמר לו, תשיף, אמרת לך, לאט לאט, עוצר. אמר לי, לאט לאט, הוא אוכל לי את הבטטות. מה הכוונה? הולכים לאכול אותך, מה אתה אוכל בטטות עכשיו? נכון, אבל אני חותם מה שאפשר. מה שאפשר אני... הבנת? יש... בלי רעיונות, אבל... הנקודה העיקרית... אוקיי, עשיתי טעות. בסדר, עשיתי טעות, אני מבין שעשיתי טעות. אבל... בוא נשקם את עצמנו, בסדר? במצבי לחץ שאתה מרגיש עשיתי טעות, הדבר הכי נורא זה להרגיש זהו, הרסתי, אין תקנה, אני הולך הביתה. זה הכי גרוע. הכי גרוע זה להרים ידיים. הכי גרוע זה להפסיק להילחם. תמשיך מה שאתה יכול. עם מה שנשאר, תמשיך יקירי. תמשיך. לכן מה המדרש מספר? הם אמרו, טוב, לא זכינו לעזור לו בחייו, בוא נעזור לו במותו, ומתחילים לעשות לו כל מיני דברים של טהרה, ובאים לקבור אותו. אז צריכים להוריד את כל הבגדים, וכן אז, כשהם מורידים את כל הבגדים, פתאום מגלים שהיה לו פה בכיס שק כזה עם מוחת ג'ובות. אחד כיסה, מצאו אחד הכיסים, ושיט 100 דינר. בונה, בן אדם היה מיליונר. תחמה! יותר אשים ממך! מה זאת אומרת? מראה לך מדרש, לפעמים, שאתה חושב שעשית טעות, אתה חושב שהרסת הכל, אם תמשיך עוד יתברר לך שזה לא היה כזה טעות. לא היה כזה טעות. סתם אלקט את עצמך, סתם בכית, סתם חשבת שהרסת את כל העולם, תאמין לי, רק על לטובתך. רק לטובתך. רק בשביל זה, רק אם אתה ממשיך קדימה, אתה תראה את זה. לא תמשיך, אז אתה ברור שלא תראה את זה.
לכן נקודה מאוד מאוד חשובה עבורנו, אני חוזר עוד פעם. אדם רוצה, תנסה. מה שאתה יכול, אצלנו בשכונה מישהו הוציא, הוא קנה מקרר חדש, הוא אומר, הוא קנה מקרר חדש, אז יש לו מקרר ישן, מה יעשה? אין מה למכור, זה 150 שקל, תמיד לברזל, אני לא יודע לאן. הוא עובד, הוא טוב, אז הוא שם אותו בחוץ, כתב אפקר, אפקר. בחינה מקררת, מקרר. הוא אומר שבוע אף אחד לא נגע בזה. אז הוא ראה שלא אף אחד לא זה, אז הוא כתב שלט, מקרר מצויה למכירה ב-50 שקל. למחרת גנבו לו את זה. למה? כי דבר שבא בקלות, בחינה, אתה אומר, כנראה זה לא שווה כלום. יאללה, זה אבל, אתה מבין? אפילו 50 שקל, וואלה, כנראה יש פה איזה משהו. אחרי הנקודה עבורנו, זה לדעת להעריך את הדברים נכון, זה הכל. אז קודם כל, כשנכנס למצב לחץ מסוים, תנסה להחזיק חזק לפום גם לשכנה. לפי כוח הגמל, מעמיסים עליך. פירוש הדבר, שמו עליך איזשהו מסע מסוים, נכון, המסע הוא לא קל, אבל המסע הזה כנראה שאתה כן יכול לסחוב אותו, אחרת לא ישמים את זה עליך. מצד אחד. מצד שני, אני אומר לך, אתה צריך להסתכל על הצד היותר חיובי ולהמשיך הלאה. המאמץ משתלם, ובפרט לאורך זמן. אם תחכה בסבלנות ותמשיך, האור יגיע. יש יהודי בירושלים, נקרא הרב נחום כהן. יש לו 19 ילדים, בלי עין הרע. 19, וזה לא סי עולמי, אצלנו מקרה צפש 1-22. כן, מה קרה? לא מומצים ולא עם שתי נשים. שלא. נבחרת כדורגל עם ספסל מחליף ועם כדורסל גם. לצורך העניין, 19 ילדים שלו בבית, לרב נחום כהן, אישיות מאוד מפורסמת, קיבל אפילו פרס מיקירי ירושלים. בלי עין הרע, כאילו, הילדים שלו יצאו מאוד מוצלחים, מאוד. אחד-אחד, עין הרע, שתמיד, השם מברך אותו, ותמיד ילדים מוצלחים. פעם שאלו אותו ככה בשיחה בארבע עיניים, איך הוא זכה? כי אני אומר לכם, תקשיבו אותו מה שאני אומר עכשיו, כל מי שזוכה למשהו, אין בחינם. אין בחינם. אני לא מכיר אדם שזכה סתם, מן ההפקר, מה שנקרא. או שהוא עשה משהו, או שהוא עבר עליו איזו תקופה קשה. משהו קרה, והקדוש ברוך הוא זיכה אותו. נחום כהן איזה שאלו אותו, תגיד את האמת, אנחנו כולם רוצים לדין צדיקים. איך זכית? מה עשית? ואז אומר אותו, אני לא יכול לדעת, אף אחד מאיתנו לא יכול לדעת אחד לאחד. אבל אומר, שבועיים אחרי שהתחתנתי, הייתי בבית של חמותי. הייתי בבית של, כאילו, בית של אמא של אשתי. ואשתי יצאה לקניות, נשארתי לבד עם אמא של אשתי. נשארתי לבד עם אמא של אשתי. אל תחשבו לא יפה, לא קרה כלום. היא, היה לה כנראה איזה יום לא טוב. נפלה עליו, אבל מה זה נפלה עליו? כנראה את כל העצבים, את כל הכאבי שיניים, לא יודע. הוריד עליו, הכל. צעקות, לא יודע, כאילו, הוא היה הכי בבית. הורידה עליו על מטען כבד של כל העצבים מצידי של כל החיים שלו. הוא היה עמום, כאילו, לא דבר, לא... הוא היה עמום, כאילו, תחשוב, אתה חוטף כאלה ביזיונות, זה לא... מרוב ההלם, הוא פשוט יצא מהבית. הוא פחד להישאר שלא יעשה משהו לא מכובד. הוא יצא מהבית, הולך לרב שלו, אמר לו, הרב, תראה, זה מה שקרה, חמותי פה... לא יודע מה לעשות, אני בא לי לחזור, כאילו... שאל אותו הרב, תגיד לי, היה שם עוד מישהו בבית? הוא אומר, לא. מישהו יודע מזה? סיפרת את זה לעוד מישהו חוץ ממני? הוא אומר, לא. הוא אומר לו, הרב, זה היה חלום. זה היה חלום. הוא אומר לו, הרב, מה חלום? אני לא חולם, הרב. זה היה עכשיו, הרב. הוא אומר לו, הרב, תקשיב לי טוב, תקשיב מה שאני אומר לך עכשיו. אף אחד לא יודע מזה? זה היה חלום. לא היה ולא נברא. יאללה, ביי, להתראות מותק. הוא הלך, טוב, הרב אמר. אולי באמת אני כאילו עם תעודות בעייתי, כאילו, אפילו לא זוכר חלומות שלי. אבל הוא הבין מה שהרב התכוון. שבועיים עברו. שוב היה אותו מצב כמעט. נשאר בבית של אשתו, של אמא של אשתו. אמא של אשתו ניגשת אליו ואומרת לו, אני מבקש ממך סליחה על מה שעשיתך לפני שבועיים. מה סליחה? אני לא יודעת מה קרה לי, אני פשוט מבקש ממך סליחה, אני מתביישת בעצמי. אומר לה בחור, כאילו, אז הוא היה בחור, מה היה? אמרנו, תפסיק, נו, אתה יודע מה, אני פגעתי בך מאוד. כנראה שהרבנית חולמת, אני לא זוכר, לא זכור לי שום דבר. היא אומרת לו, די, נו, בסדר, מה חולמת, די, נו, בסדר, שמענו אותך. אני לא מבין מה, פרטי לא היה ולא נברא, חלום. אמר, היא לא שכחה לי את זה כל החיים. כל החיים רק ברכה אותי, כל החיים רק אמרה לאשתי, איזה חתן את זכית. היא לא סיפרנו את זה לאף אחד, אף אחד לא ידע, אחרי שנפטרה הוא סיפר את זה. לדעת, קרה מה שקרה, די, עזוב את זה. אז זה החלום.
די, עזוב, עזוב, נגמר, די, היה, היה בסדר, היה, אל תתחיל לדוש לי, כן, אבל איך היה הרע, להתמודד עם מצבי לחץ, גם זה יודע לשחרר אותם. חלס, זה השחרור הכי טוב. אדם יש לו אגו, אתה מבין? אדם בעל גאווה, אני אומר את זה לעצמי, אדם מסריח מהגאווה שלו. תודה שאם יהיה משהו, לא משנה, אפילו סתם דוגמה, כן, תיאורטית, שיהיה פה מצב שהנידון הוא להחיות את סבתא שלך. ואתה לא הצלחת, ומישהו הכי רבות, עזוב, אתה לא יודע לעשות, תן לי לעשות. תודה שאתה תתפלל שהוא לא יצליח. רק, כאילו, הגאווה שלך, אתה יודע, כאילו, של... רק שלא יוכח שאני איזה אפסון קטן. אדם לא מוכן, לא מוכן קצת להוריד מהגאווה שלו. וזה רק הורס לנו את החיים, יקיריי. היה חלום. היה חלום. ועד רבה, אם אתה תתאמץ, בסופו של דבר, גם עם כל ההשפלות שתעבור, תראה פתאום איזה אור גדול נפתח לך. אפילו בגיל 50, במקרה הזה, פתאום לכתוב ספרים, פתאום להעיר את כל עולם התורה לדורי דורות. זה תלוי בידיים שלך. טוב, בוא נסכם את מה שדיברנו מקודם. דיברנו על מצבי לחץ. אדם נמצא באיזושהי סביבה שהיא סביבה טבעית עבורו. סביבה חמימה, בטוחה, אין מים כאלה חמים. זה לא... בבריכה, לפעמים אתה מרגיש... לא, אתה לא, אתה לא, אתה לא... עדיף שלא תרגיש את זה. או בים, אתה יודע, אתה מרגיש פתאום כאילו אווירה כזה נעימה, ואתה... רואה שהיא סביבך ילדים, זה לא סימן טוב. אבל יש לאדם לפעמים מצב שהוא מרגיש בטוח, נעים, כיף לי. הלוואי זה יישאר כל החיים. ואז מגיע הרגע שפתאום הכל משתבש. הכל משתבש, ומישהו אמר לך משהו, ואתה עשית משהו, וטלפון, ולא יודע מה, תמיד משום מקום. זה מתחיל, ואז הבלגן חוגג. הבלגן חוגג, ואז אמרנו איך מתמודדים עם מצבי לחץ. דבר ראשון, להפנים, לפום, גם לשכנה. לפי כוח הגמל, מעמיסים לך את המסע, ואם העמיסו עליך, אז אתה מסוגל לסחוב אותו. אל תוותר לעצמך כל כך מהר, נקודה ראשונה. נקודה שנייה אמרנו שיש בחינה מסוימת שאם אדם יתמיד במשהו וימשיך וימשיך וימשיך, בסופו של דבר זה נפתח. כי אני חוזר ואני אומר, כל אחד שעשה משהו או הגיע למשהו, זה לא בא בחינם. כל דבר שאדם, תראה אנשים מצליחנים בכל מיני תחומים, אם זה עולם של רוחניות, תורה, לא משנה מה, עסקים. מישהו היה לי פגישה עם איזה איש עסקים מאוד מאוד יקר לי ביום ראשון. הוא סיפר לי על אדם בשם דוקטור דרה, ראפר שלאחרונה, ב-2008 כמדומני, הוא התחיל להשקיע בחברה של ביטס, כן, ביטס אלקטרוניקס, והמציא איזה רעיון של החברה שלי עם אוזניות, ולאחרונה חברת אפל קנתה אותו ב-3.2 מיליארד דולר. בעסקה אחת, 3.2 מיליארד דולר. 3.2 מיליארד דולר. אמר לי אותו איש עסקים, תראה מה זה, יש כסף בעולם, יש כסף בעולם. רק אתה, כאילו למה זה לא עובר דרכי, כאילו? עכשיו, מה הכוונה? עכשיו, כל אחד ייקח את זה לאן שהוא רוצה. אחד ייקח את זה לעולם של כסף, אחד ייקח את זה לעולם של רוחניות. מן הסתם, גם בעולם הרוחני יש מלא שפע רוחני עכשיו בעולם. למה זה לא עובר דרכי? למה דווקא דרך פלוני או אלמוני? כאילו, מה הוא עשה שזה עבר דרכו? אז יש דברים שכליים. יש דברים שאתה תראה עכשיו שיטות, כאילו, בוא נלמד במצליחנים, נעשה א', ב', ג', ד', זה, בזאת נשתדל לא להרוס. אבל יש גם דברים נקרא זה שמימיים. דבר שלא בהכרח היה תלוי בך. ברור שזה לא קשור לזה, אבל אם אתה בודק מצליחנים, בדרך כלל עברו איזשהו משבר לפני כן. אותו דוקטור דרי, קראתי שהוא לפני בחמש שנים, איבד אחד הבנים שלו, הבן שלו בן 20, נפטר לו. לא מבין אפילו למה, חזר מזה מסיבה, ואופ, נפטר. אדם עובר איזשהו משבר מסוים, ואתה לא יכול לדעת מה זה יוליד לאחר מכן. זה מעין זרע שאתה זורע אותו באדמה. אבל יש כן מה שאתה כן יכול לעשות את זה בידיים שלך. שמעתי את זה מהרב אלימלך בידרמן, אחד מהרבנים, אחד מהמגידים המאוד מאוד מוצלחים. הוא סיפר שקיבל מכתב, מכתב מאדם אחד, אדם נשוי, והוא כתב לו שהוא עומד ימים ספורים לפני הברית. ימים ספורים לפני הברית. רק תדע, הוא אומר שחמש וחצי שנים אשתי ואני לא זכנו לילדים. ניסינו את כל הטיפולים, את כל הרעיונות, את כל ההמלצות, והרופאים הרימו ידיים. ברגע שהרופאים הרימו ידיים, גם אנחנו הרמנו ידיים מבחינת ההרגשה שבוא נלך לעוד איזשהו רופא או טיפול, אבל החלטנו, בוא נתחזק. ואז הוא אומר, לקחתי ספר שנקרא אגרא דה פירקה, של אחד מגדולי המקובלים בדור הקודם, ובאות כף דלד, מצאתי כתוב, ואני קורא לכם, אני יש לי את הספר הזה, לקחתי וציטטתי, והוא כותב שם הספר הזה כך. אמר הרב הקדוש המגיד, מורנו הרב יחיאל מיכאל מזלוטשבר, זכר צדיק קדוש לברכה.
שכשיצטרך האדם לפעול עניין שלא כטבע, יש לך איזו מה שאתה צריך, מה שנקרא אקסטרה, מעבר לטבע. דיינו, הוא אומר למשל, אם הוא בטבע אינו מוליד, אם באופן טבעי לא שכללת ילדים. עכשיו, הנקודה היא פה לא רק ללדת ילדים, זה לא הנקודה, אלא הנקודה היא כל דבר שאדם רוצה שיוכל להוליד את זה. יש לך איזה רעיון, יש לך איזו שאיפה, יש לך איזשהו חלום, ואתה רוצה ללדת אותו ומשהו לא עובד. באופן טבעי, גם אתה לא יכול לעשות את זה. אבל אני מאוד רוצה את זה. ובדרך כלל אם אדם רוצה משהו, זה לא סתם. לא סתם יכניס לך את זה בראש, אתה מבין? יש לך איזשהו כנראה איזשהו נגיעה בדבר הזה, יש לך איזשהו תיקון נקרא לזה בדבר הזה. מה יעשה? הוא רוצה, אבל דרך הטבע לא מגיע לו. יעשה, אומר הרב, מצווה גדולה שלא כטבע, ויפעול למעלה מן הטבע. מה הרב, יש פה איזה מצב של מידה כנגד מידה, מה שנקרא. אם אתה רוצה משהו אקסטרה, תעשה משהו אקסטרה. אמר אותו בן אדם לרב, אני אגיד לך מה אנחנו עשינו. כמובן שזה לא קשור לכל אחד, אומר, אני אומר לך מה שאנחנו עשינו, אבל כל אחד יבין מהרעיון למה שקשור אליו. ומה אנחנו חיפשנו בבית, מה המצווה מעבר לטבע שאנחנו יכולים לעשות? מה הכל מעבר לטבע? מה הדבר שהכי קשה לך לעשות? מה הדבר שהכי קשה לך לעשות? זה יכול להיות בינך לבין עצמך, בינך לבין אלוקים, בינך לבין בעלך, כאילו. כאילו, תבין, מה משהו בינך לבין... מה הכי קשה לך? אז הוא אומר, חשבנו בבית, ואשתי אמרה שמבחינתה הם זוג חרדים. ויש לה פלאפון למה שנקרא לא כשר, אייפון וכדומה. והיא מאוד מחוברת לעולם הזה. ומן הסתם, אדם שרוצה לעבוד על עצמו מחר רוחנית, אז זה לא שזה אנטיתזה גמור, אבל יש שם דברים שהם אנטיתזה גמור. בסדר, יש דברים שלא, לא. זה לא קשור לדת אפילו, זה קשור לאיזשהו, אתה יודע לבד שזה, לא היית רוצה שיתפסו אותך רואה את זה, בוא נגיד, נקרא את זה ככה. אז אם אתה לא רוצה שתפסו שתראה את זה, אז אל תראה את זה, סימן שזה לא טוב, בסדר? אז הוא אומר לי, אשתי, יש לה בעיה, וזה הקושי שלה. והיא אמרה לי, אני מוכנה, אני מחליפה טלפון כשר. טלפון כשר. הוא אומר לי, הרב, אני אומר לך, אני יודע שזה קשה לה. עכשיו, זה לא הנקודה של הטלפון הכשר או לא כשר, כי מי שאמר לי, הרב, לי אין טלפון לא כשר, אז אולי אני אקנה אחד ואני אזרוק אותו. זה לא הנקודה, זה הנקודה היא משהו שקשה לך. יש לך משהו כזה, נקודה, תבדוק, תחפש את זה. הוא אומר, ואשתי החליפה טלפון, וחודש וחצי לאחר מכן נקלטה, ברוך השם. יש בחינה מסוימת שאתה עושה משהו אקסטרה, אני אומר לכם, תבדקו. תבדקו אנשים שהצליחו. הם לא הצליחו בחינם. אין כזה דבר, אין, אתה מבין? הם עשו משהו, לא משנה, משהו גדול, קטן. אפילו טעות, והם שיקמו את עצמם. אני זוכר, אני זוכר את התקופה שלי בתור ילד, מה שנקרא, שהייתי נוסע באוטובוסים. אז הכי פחד שצלצלת, פעם היה כזה, ככה מצלצלים. צלצלת, וזה לא תחנה נכונה. ואז אתה מתחיל להתפלל שמישהו יצטרך לרדת, בבקשה, בבקשה, בבקשה. אתה מכיר את זה? אותו רעיון. לפעמים אתה עושה טעות, עשית טעות, עכשיו יש לך הזדמנות. או לתקן את זה, או למזער נזקים, גם זה יכול להיות משהו. אתם דוגמה אחת, אני יצא לי להיות היום בתוכנית בטלוויזיה, בערוץ 2, והיה שם מישהו שקצת נפגע. וזה מאוד ככה חרה לי. ולא, לא ממני חס ושלום, כן? אבל זה חיזק אותי, כי יש ספר, נקרא ליקוטי מוהר"ן. שם רבי נחמן אומר בתורה ל"ד, הוא כותב ככה. הכותרת, ואתם תהיו לי ממלכת כהנים וגוי קדוש. והוא כותב, אני מצטט. הוא מביא פסוק בתהילים. תהילים סמך ת' חרפה שברה ליבי. היינו, החרפות והביזיונות שוברים ליבו של אדם. חרפות וביזיונות שוברים את ליבו של האדם. הלב של האדם זה המרכז של השאיפות שלו, של הרצונות שלו. מה זה חרפות וביזיונות? שאתה רצית משהו, ציפית משהו, השקעת במשהו, פתאום מישהו מוריד אותך, בהינף יד, מזלזל בך, או פוגע בך, או תייחס אליך, לא, זה יכול לגמור את הבן אדם. שוברים ליבו של האדם. אז מה עושים במצב כזה? יש, לא חסר, תבין. זרקו לך פה מילה, שם משפט, ההורים, הבעל, האישה, הילדים, לא, הבוס, הבוסית, לא יודע מה, חסר אנשים צדיקים.
מה עושים? מה עושים במצב כזה? הנה, חטפת סטירה עכשיו. פוף! מה אתה עושה? מה אתה עושה? הנה. אומר רבי נחמן, והתיקון הוא! מה התיקון? על ידי שמקשר את ליבו לנקודה השייכת לליבו בעת הזאת. מה זאת אומרת? בדרך כלל אדם רוצה לאחז משהו חיצוני שיחזיק אותו, שיחזק אותו. יש לך נקודה פנימית. בנקודה הפנימית הזאת, בהמשך עם התורה הזאת, הוא כותב, שיש בכל אחד מישראל דבר יקר שהוא מבחינת הנקודה הזאת. הוא מסמיך את זה לפסוק, ועמך כולם צדיקים. לכל אחד פה יש נקודה שאתה מיוחד בה, שאת טובה בה, שזה את, זה אתה. וזה יופי מאוד מאוד מיוחד. אני פעם אמרתי, בעקבות כל הבלגן שקורה היום, אני אומר לך, כולם רבים עם כולם. ואתה לא יודע, ואתה היה מבולבל כבר, מה רוצים ממני? אני פעם אמרתי לעצמי, אתה יודע, אם אתה רוצה ליצור יהודי מושלם, אתה רוצה לשמוע לי? אני לך מרשם עכשיו. איך להיות יהודי מושלם? קח את החילונים, את החרדים, את הספרדים, את האשכנזים, את החסידים, את הליטאים, את הכיפות הסרוגות, את הנטורי קרתא, את השמאלנים, את הימנים. תבחר עוד כמה כאלה, בסדר? קח את כל אלה, שים אותם בבלנדר, יצא משם יהודי אחד מושלם. כאילו יצא, זה מושלם. כי כל אחד, אם תתבוננו יפה, יש לו משהו שהוא טוב בו. יש בו משהו שהכי, זה מגיע לו את הקרדיט. זה שלך. ובזה תתחזק כשמישהו פוגע בך. שיש לך משהו יפה, יש לך משהו טוב. תיכנס פנימה ותתחזק בזה. בסדר, אז הוא פגע בי, אז הוא אמר לי, אז מה? אבל יש לך נקודה פנימית יפה. וזה ותתחזק בזה, כי אחרת חס ושלום, אתה מנסה להחזיר חזרה. ואז אתה עושה טעות. פה אתה נופל. ברגע שאתה מחזיר חזרה, איבדת הכל. כי אלוקים שלח לך ניסיון, יכלת למנף את זה חמוד שלי לדבר שהכי ביקשת בחיים שלך אולי. ואם אתה מחזיר, הפסדת הכל עכשיו. ואז אתה מחזיר, וכללות, אני שמעת... אפרופו כללות, יש ספר שנקרא פלא יועץ. אני צריך לדעת כמה הדבר הזה מסוכן. הוא כותב שם פלא יועץ דבר מפורש. הוא מביא בשם ספר חסידים, זה אחד מספרים הקדמונים, של רבי יהודה חסיד, שאדם, אם מקלל אדם אחר, תמיד שניהם נפגעים, המקלל והמקולל. הוא אומר ככה, אם הוא מקלל בחינם, סתם, הוא לא... אין סיבה לקלל. הוא אומר, הקללה חוזרת על המקלל. הקללה חוזרת, כי הקללה היא, זה כוח, זה חייב להתאפס במשהו. אם זה לא תופס את הבן אדם המקולל, כי אין סיבה, זה הוא חלק, מה שנקרא. חלק המנה הוא באמת מושלם, איש חלק, בכל זה, אז לא, אין אף אחד מושלם, אבל אין סיבה באמת, זה אופ, זה נופל, אבל זה חוזר אליך, חס ושלום. להיזהר מאוד. הוא מביא עצה, זה עצה מוזרה כזה, כביכול, מה זה מוזרה? אני אקח לנו את העצה שהוא כותב, מה, טוב, אבל יש לך, יש לך, זה בא לך כאילו, בוא נכון, מה אני עושה עכשיו? אני חייב להגיד משהו, הרב! מה תגיד? אז הוא אומר ככה, תקשיב. ואם רוצה לשכך רוגזו, יש לו רוגז עכשיו! יאמר בכעסו כי מנהג איזה נשים כשרות, מה אומרות הנשים האלה? שאומרות ככה, רעה לא תבוא עליך. ראה תבוא על האויבים עם מה שימו וזרו של המלאק. מי זה המלאק בכלל? רגע, רגע. אם ממש אתה חייב להגיד משהו, תפוס איזה אחד מהאויבים, לא יודע, נסרה עליו איזה בלי לפגוע, אם יש פה מעריצים סמויים, לא יודע מה. תפוס איזה אחד כזה עם מה שימו שנסרה לה! היא תגיד, מה זה קשור נסרה לה עכשיו? תהיה לבריא, מה אתה מערב זרים עכשיו? לא, חס ושלום. הנקודה העיקרית זה... תמצא משהו אחר לשחרר את עצמך, אתה מבין? לא על מישהו, לא על בן אדם. אנחנו עושים טעויות, ואחרי זה אנחנו מה שנקרא... תיכנס לנקודה הפנימית שלך, אומר רבי נחמן, תיכנס לנקודה הפנימית ותיכנס בפנים, תיכנס בפנים. אבל פה יש הזהרה. תיכנס בפנים, אבל אל תתבודד. אני אסביר מה אני מתכוון. לפעמים אני נכנס, כאילו, לאט לאט הוא מתבודד מהסובבים אותו. הוא כבר לא חבר של זה, הוא לא חבר של זה, והוא כבר לא מדבר איתם, ולא מדבר איתם. והבדידות זה אחד מהם הכי מסוכנים שיש. יש ספר שנקרא עלי שור של הרב וולבה, זכר צדיק קדוש לברכה, הוא כותב ככה, ששמחה שווה חיבור. כשאדם מחובר, הוא שמח. כשאדם מנותק, הוא מתחיל לסבול. לכן, אדרבה, תמיד להיות מחובר, כמה שיותר אנשים, מי שלח לי את המחקר הזה, זה מחקר שפרסמו לי, בכלכליסט או משהו כזה, ספר שיצא של אדם צ'רלס מונטגומרי, מה זה צ'רלס מונטגומרי? הוא כתב ספר שנקרא עיר שמחה. התת כותרת לשנות את החיים באמצעות עיצוב עירוני. הוא טוען ככה, מי יותר מאושר? אדם שגר בפרברים,
עם וילה ענקית וחצר ענקית, נמצא גם בריכת שחייה בבית, או מי שגר בעיר? בפתח תקווה. או בסביון. מה אתה אומר? מי מאושר יותר? בעיר? מי שגר בעיר אומר את זה, מי שגר בסביון יותר מאושר, סתם לא. אבל נכון, בעיר יותר שמחים. כך הוא מביא שם מחקרים שלמים, בעיר הרבה יותר שמחים. הוא אומר, סתם כדוגמה, למשל, אם אתה לא הולך, אתה כל הזמן באוטו, מהאוטו לעבודה, מהעבודה לאוטו, אתה תהיה פחות מאושר. אתה, אם אתה, יש לך בית ענק, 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 וילה ענקית, חצר ענקית, אם אתה לא במגע עם אנשים, אתה עצוב. עדיף שיהיה לך שכנים. קצת מעצבנים, נכון, אבל עדיף שיהיה לך שכנים, שתראה אנשים בעיניים. אבל הוא אומר מצד שני, אנשים גדלים, גרים במגדלים, בלי להפחיד אם יש פה כאלה, זה לא, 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 לא טוב. כי גם במגדלים אתה נהיה מנוכר, יותר מדי אנשים, אתה לא בקשר, אתה לא מגיע את השכן שלך בכלל, אתה לא מדבר עם השכן שלך. קצת להיות בקשר, להיות עם חברה. אדם שאומר שלמשל, סתם דוגמה, אדם שנוסע לעבודה יותר מ-45 דקות, הסיכוי שלו להתגרש עולה ב-40%. תקשיב. בלי להפחיד אותה. הרב, אני זה תל אביב, מה מילי זה? דקות זה גם 2 מטר. הנקודה העיקרית, אדם צריך לעשות קצת ללכת, לראות אנשים, דברים ירוקים קצת. קצת תהיה בקשר עם אנשים, אתה מבין? אתה בא לשיעור, אתה רואה... תצא מהבית, צא מעצמך, אל תתקדר פנימה. זה לא דבר טוב. לכן אני אומר עוד פעם, להיכנס לנקודה הפנימית, כמו שאומר רבי נחמן ברסלב, זה דבר חזק מאוד. ברגע של קושי תיכנס, תיכנס פנימה, תחזיק את עצמך. מצד שני, אבל אל תישאר בפנים יותר מדי. תצא, תהיה עם אנשים, תעשה קצת הליכה, תלך לאיזשהו... תעשה עם עצמך משהו, תצא. במצבי לחץ, תחזיק חזק. אבל אחרי זה, אתה חייב טיפה להשתחרר. אני אומר את זה לעצמנו, מכיוון שכל אחד רואה את החיים דרך הזווית ראייה שלו, ופה אנחנו נופלים. לכם מישהו שלח לי את זה, עם זה אני כמעט אסיים לכם, אמר ככה, זה היא, יותר נכון. מה לי מותר ולא אסור? אני אוהבת להשמיץ את המשפחה שלי. מצד שני, אוי לו אם הוא מסכים. תקשיבו, אני, וזו נקודה מאוד חשובה, אם היא מתחילה להשמיץ את המשפחה שלה, אתה אומר, אל תגיד, נכון, תאמין לי, אמא שלה, שתהיה בריאה. לה מותר, לך אסור להגיד את זה. גם את המשפחה שלו אני אוהבת להשמיץ, ואם הוא לא מסכים איתי, הוא עיוור. זה לא משנה. כשהוא לא מנקה זה מעצלות, כשאני לא מנקה זה מתשישות. אם לא נעל, אפשר להתגרש. מצד שני, רק לי מותר לחשוב על זה. אני לא צריכה להגיד, צריך לדעת. אבל אם לא אומר לי, איך אני אדע? כל אחד סגור מאוד מאוד בדרך שלו, המשיכה לי פה כל מיני דברים, לא משנה. אבל... כשהוא לא מגיב, אני צועקת שיגיד משהו. כשהוא מגיב, אני צועקת שישתו כבר. אז כל אחד... מסתכל בצורה אחרת, אני אומר את זה לעצמי. אבל את זה תזכרו. במצבי לחץ, תבדוק אולי אתה טועה. זה הכל. עם זה אני אסיים לך, היה חתונה. סיפר זה שהתחתן, הוא מספר שהוא קיבל מתנות, אתה יודע, אחרי זה תשמע בבית, והם פותחים את המתנות. הוא אומר, חבר בעל תשובה, שיהיה בריא, תבין, אתה לא יכול לצפות מה יביא לך. אמרו, אתה יודע. הוא הביא לו בית מזוזה. בית מזוזה. עכשיו, בדרך כלל שקורות צרות, חס ושלום, מה אומרים לך? תבדוק את המזוזות. אחד אומר לי, בדקתי, יש מזוזות. לא זה הכוונה. אתה לא בית מזוזה. אז הוא אומר, שיהיה בריא, בית מזוזה. מה אם זה צ'ק חביב? מה אני אעשה עם בית מזוזה, שיהיה בריא? אבל בתוך הבית מזוזה היה, שם לו כזה גלגול כזה בפנים. אז הוא אומר, שבוע שלם, אני אומר לי, אשתי, תאמין לי, בית מזוזה. זהו, חזר בתשובה, נפק לו הראש. מה אני אעשה עם בית מזוזה שזה? אם אני לא אוהב את הצבע, לא יודע, מה בית מזוזה? שבוע שלם אני כאילו... אחרי שבוע מתקשר אליו החבר שלו, הבעל תשובה, אחי, למה אתה לא מפקיד את הצ'ק? אמר לו, איזה צ'ק? איזה צ'ק? מה אתה שם לך בתוך הבית מזוזה, היה צ'ק בפנים מגולגל. וואי. שבוע שלם אני מקלל אותו ואת כל משפחתו, ואת כל החוזרים בתשובה חשוב בעולם. אז הוא מתברר, דרף אגר מה שזה חוזר עליי, אה, יש מה ישראל, וזה... הנקודה העיקרית במצבי לחץ, תזכור, אתה לא רואה את כל התמונה יקירי. חכה בסבלנות, או בסופו של דבר, האור עולה. כשהשחר מפציע, פתאום אתה רואה ממה נבהלתי, ממה התעצבנתי. חכה בסבלנות, ונזכה לראות אור גדול. השם יזכה אותנו, אמן כן יהי רצון.